Albana Lina, City Hall. זה בגלל לא היינו זה, אבל בגלל שאנחנו פה לכל רחוק כבר רגע. טוב, אז ממש תודה רבה. בסדר, בבוקר אני יכול לחזור מקווה לזאת שם עד 10, אבל אפילו קודם. אז האם יהיה לנו בדיוק אוטובוס? אני לא יודע אם יהיה לנו בדיוק אוטובוס. האם יהיה לנו בדיוק אוטובוס? שער שכם. אם יהיה לנו בדיוק אוטובוס. אני לא יודע אם יהיה לנו בדיוק אוטובוס.